סינגול את הנפרד מהגיטרה שלו לדקה שתיים. מיכאל ינסה לנגן. מי מינו? זה הנכד שלי. מיכאל. רק סימני רחוק מעוררים באיזה ספר, ואם מתוך איזה סיום שואל האם יהיה מידה שנינו נפרוץ בבכי לא מתאבד. נשיב להם אנחנו מיכאל, תקשיב להם, תכף ניתן לך להתבטא, מיכאל תפתח סבלנות וכך או כך לא עוזב כמותה שמות לפני סיום מתוך חלום זהיר אנחנו נשענים מול ים, מול ים למות לפני סיום, ושם על קו הקריה את בטוחה כמו עיר זנה דמויה שרה. תעצבן אותם בהרבה הרבה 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 לא עושה די עבור המרחק אנחנו שניים כנים ובינו אלוהים אחד ואת עבורי כמו שתיקה וכך או כך. רגע מיכאל, עכשיו זה הרגע שאו שאתה מביא אותה או שאכלת אותה, כי הם, מה שמעניין אותם זה הסוף, אתה מבין? עכשיו תתחיל את זה מפה, תראה להם שאתה יכול להגיע מכאן עד לכאן ובחזרה. עכשיו תן צ'אק. לא עוזב את העיר עבור אף אחד אנחנו שניים קטנים ובינו אלוהים אחד אלוהים ואת עבורי כמו שתיקה דקה וכך או כך לא עוזב גם אותה. שים לב, עכשיו אני עובד על כיבוי האורות, אוקיי? עכשיו אתה כאילו לא מנגן, רק הפסנתר, אתה שומע אותו מרחוק?
שומעים אותו? אוקיי. מי שבא לו לזוז קצת יכול לזוז, מי שבא לו לזכות קצת שיזכה. סינגולדה, אכלת אותה ביג טיים? ולפני סיום, ולפני סיום, ולפני סיום, מנפנף לה ביד, עוזב אותו. הרכבת יוצאת, היא קונה לו ארטיק, הוא אומר לה ביי ביי, תחזרי, תחזרי בבקשה. ולפני סיום, סוגר כבר את השעה, מרפא מן העניין, חומק חזרה אל תוך השיר.